ברוכים הבאים לרדיו שלנו, מתקשרים ומתחברים. זהו השידור השני שלנו, בפעם בנושא חג פסח. חג פסח מגיע אלינו בעונת אביב, כשבחוץ מזג האוויר נעים והפרחים פורחים. את חג פסח חוגגים במשך 7 ימים. בימים אלה אוכלים מצות ולא לחם. בלילה הראשון של חג הפסח עושים ארוחת ליל הסדר. לפני שנים רבות היה מלך במצרים ושמו פרעה. אני המלך פרעה. פרעה הביא את בני ישראל. אתם העבדים שלי. בני ישראל ביקשו לצאת ממצרים. בבקשה, תוציאו אותנו ממצרים. פרעה לא הקים. לא, אני לא מסכים. ואלוקים היכה את מצרים ב10 מכות. אלו 10 מכות. דם צורדי כלים, ערוב דבר, צחין ברד הרבה חושך מכת בכורות. פרעה הסכים לשחרר את בני ישראל. צאו בני ישראל, צאו! הם יצאו מהר ממצרים. המצרים רדפו אחרי בני ישראל. בואו לפה. לא נשאר זמן להכין לחם ולכן עשו מצות. אלוקים חצה ים סוף. בני ישראל ברחו. והמצרים טבעו. ומאז, בכל שנה חוגגים את חג פסח.